לכם את הדברים שהתקשורת מנסה להסתיר מכם, אבל לפעמים בלי לשים לב הם אומרים את האמת. אלי לוי, כתב ערוץ 13, לפני שעה וחצי מדווח מהצפון. אחוזי הצבעה מפתיעים וגבוהים בחברה הערבית. הוא מדווח מכפר מנדה, הוא אומר לא ראיתי תורים כאלה בחיים שלי. זה לא מפתיע. הרשות הפלסטינית יוצאת בהודעה רשמית. אני מצטט. צאו להצביע להפיל את נתניהו. עוד נתון, התקשורת מדווחת שבשעות הבוקר הצבעת C שלא נרשמה מאז 84. ידוע שמצביע שמאל יוצאים בבוקר, כלומר הצבעת C של מצביע שמאל בערי השמאל והצבעה נמוכה אצל מצביע הימין בערי הליכוד. אני מבקש מכם עכשיו דבר אחד, אתם רוצים את יאיר לפיד מחר ראש ממשלה? אתם רוצים למנוע ממשלת שמאל? ומחרבות ערביות? לא רוצים. אז צאו להצביע, צאו להצביע מחר. משפחה חברים, עוד דבר, אני רוצה שלא רק תצאו להצביע, לא רק שתצאו להצביע, אלא שתביאו גם להצביע. תביאו חברים, משפחה, ידידים, שכנים, להצביע רק למפלגה אחת, לא לאף מפלגה אחרת. רק מחל גדול, תמנע ממשלת שמאל.